נבחרת ישראל באופני הרים פתחה החודש את אחת העונות הקריטיות בתולדותיה. בקיץ הקרוב היא תתחרה באליפות אירופה והעולם בתקווה להשיג מספיק נקודות דירוג שיאפשרו לה להעמיד סגל רחב של רוכבים לאליפות היבשת שתיארך בשנה הבאה בחיפה. אם גם זה ילך טוב, אפשר כבר לדבר גם אולי על 2012, כי לדעתי זה קאדר שגם הולך בשביל בסופו של דבר לצבור דירוג מדינה כל כך גבוה, כדי שגם רוכבים מכאן יהיו באולימפיאדה הבאה בלונדון 2012. באיגוד האופניים הבינו שעל מנת להשיג את המטרות צריך להשקיע יותר בצד המקצועי, והחלו במחנות אימונים מרוכזים לשיפור טכניקת הרוכבים. הסינגל האגרסיבי של הר שוקף ברכס הכרמל היה היעד הראשון שנכבש. המחנה הזה הוגדר במילים באתר האיגוד בתור מחנה לשיפור המהירות בירידות טכניות, ובמילים של העם זה מחנה דאונהיל. ודרכו ללמד את רוכבי נבחרת ישראל להביא יכולות של מהירות, ביטחון ושליטה טכנית טובה יותר בקטעים המקטעים הטכניים בעתיד. אם אתם תבואו לכל אלמנט עכשיו ותתחילו לנתח אותו בצורה כזאת, יש לכם שיטה פשוטה, מהירה, ושמפקסת אתכם בדיוק על מה צריך לעשות. אני בעצם התחלתי יותר מדאוניל, ובערך שנה שלמה לא נגעתי בכלל באופני דאוניל. פתאום לקחתי איזה אופניים של חבר פה לדאוניל, זהו, תענוג, אתה רוכב עם חיוך כאילו, כי זה פשוט כל כך כיף. במהלך המחנה נערכה תחרות מדידת זמנים. לאחרי הכל רוכב קיבל פידבק מהמאמנים כיצד להשיג זמנים טובים יותר ברגעי האמת במרוץ. אז אני נוחת והעיניים עוברות לחום הזה. איבון קראפט, שמדורגת בעשירייה הראשונה בעולם, קפצה לבקר. We have a winter time now, it's cold and snow, so you can't go outside very long. And here it's very nice, and it's a good way to practice with the national team. How do we bring an Israeli guy to the first 10? They have to push themselves more, they have to suffer more. Because they have very good riders, young riders, very talented. את התחרות ניצח שלומי חיימי שנחשב לתקווה הגדולה הבאה של ישראל. בעונה שעברה הוא סבל מקרע ברצועת הכתף, שהרחיקה אותו לארבעה חודשים מהאופניים. זו תקופה שאי אפשר פשוט להסביר את הקושי של זה. אין לך תיאבון, אין לך כוח לעשות כלום. עובר לפעמים, אתה רואה ככה את האופניים לידך, וכאילו, אי אפשר לעלות עליהם. אתה פתאום, אתה מאבד משהו, כאילו רק אז אתה באמת מבין כמה זה חסר לך. אבל חיים יוכיח שהוא לוחם. הוא כבר בתחרות במשמר העמק הראשונה מאז הקאמבק, הוא לא השאיר סיכוי למתחרה וניצח בפער משמעותי. ומה יהיה בעתיד? שלומי חיימי חוזר. ואני מקווה שבגדול.